טוב, אני ושירה בירקון החלטנו לעשות פיקניק למרות המלחמה. אני אומר שבתל אביב לא קיימת מלחמה. תעקבו אחרי באינסטגרם. הבאנו גרעינים, שמנו סדין, שמחה. כיף לך, ממה? כן, זוז מהפריים. אל תתני לאף אחד להפחיד אותך. לא היה ולא קיים מלחמה. אנשים יותר מתים מהפחד מאשר מהמלחמה עצמה. אופה. כאן עושים פיקניק. עושים על ה... אוכלים גרנים, פיסוחים. נכון, נעים? לא חם היום. תאכלים מהקשו. תאכלים מהקשיים. תקבו אחרי באינסטגרם. הבת שלי היפה. טוב, איך היא לא תהיה יפה עם אבא כזה יפה? זה ברור. היופי בא מפה. נכון, גברת? נכון. אז ממי? ממי? מי היפה פה במשפחה? אני, נכון? אל תתנו לתקשורת, למדיה, לאנשים שליליים, להוציא ממכם את האנרגיה הטהורה והטובה. תתרחקו מאנשים שליליים. תהיו חיוביים תמיד. תחשבו רק חיובי, והחיים יאירו לכם בחיוביות. כן, בטח. תשתו מיץ תפוזים, טבעי. תחי. תשתי, תתאמי. טעים? תביא לי גימה. וכאן. וואו, יש עוד. מלא. טבעי. קניתי רימונים, מיץ תפוזים, שחתי לבד ואכלתי. תדרחקו מאנשים שליליים. תדרחקו מאנרגיות שליליות. תדרחקו משקרים. תהנו מהחיים. החיים קצרים. אל תיתנו לאנשים להוריד לכם את האנרגיה הטהורה שיש לכם. הכל פסטורלי. שמיני ל... מה התאריך עכשיו? כן. 14 באוקטובר, יום שבת בבוקר. אין מלחמה, אין פחד ואין בעיות. יש את זה. על הירקון הפסטורלי, יש את הפיצוחים, יש את הגרנים, יש את המיץ תפוזים, יש את אלוהים בשמיים למעלה, ואם אתם מאמינים באלוהים, אז הוא ישמור עליכם, לא משנה באיזה מצב תהיו. סיכוי למות זו תאונת דרכים, הוא פי 10,000 שטיל ייפול ותמותו ממנו. לכן, תהנו מהנוף, מהירקון, תראו איזה יופי. תראי, תראי ברווז. אימאלה, די, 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 בן ברווזים. בן פורט יוסף. תראי ברווזים. תהנו מהנוף, תהנו מהאנרגיה החיובית. תעשו חיים. בואי, בבי. מה זה? ברווז, ברווז. אל תגזימי. מהקסם את לא מפחדת ומהברווז כן. ברווז זה חיה רצחנית. די, בואי. תראו, תראו ברווזים, תראו ברווזים. תראו ברווזים. זה הטבע. זה האמת. זה היופי. ואל תיתנו להטות בכם בשקרים. מדהים. פשוט מדהים. בואי לאבא. יש לי עוד איזה טיפ קטן לתת לכם, שזה עובד לי כל יום, צנון. כל יום תאכלו צנון, כמה שאתם רוצים, יש את הצנוניות הקטנות הכי טובות. 4, 5, 6 כאלה, מנקה את מערכת החיסון, מחדש את המחזור של הדם, מונע סרטן, מחלות. שטוף אותו טוב, לאכול אותו, וזה פשוט בריא. ולהגיד לעצמכם שהחיים יפים. יום טוב. והנה ברווז. וואי, זה ברווז.
ביי שירה, תראי איזה יופי. די. תראי איזה יופי. טוב, בואי שבי פה ודאי עם השטיות שלך. מהמם, פשוט מהמם.